אתה נפתח כבר! מה קורה, ברבא? הכל בסדר? זהו, גדי. זה הסוף. הם העלו את הפייסבוק שלי לטלוויזיה, תסתכל. זה עוד לא הכל. קבצים, תמונות, הטיול הסכנה. אני בביקיני מנומר, 46 אינץ' גידי. יש להם סרטים שהעליתי ליוטיוב. כל האינטרנט שלי בטלוויזיה. הם חשפו הכל. מי זה הם? גרמנים, טורקים, צ'צ'נים, חסר מי? תגיד, ברבא, שדרגת לאחרונה את האינטרנט ל-20 מגה? מה, גם זה דלף? זו הסמארט טיווי של בזק. טלוויזיה, שהיא גם אינטרנט. בזק? תראה מה זה. דווקא ישראלים. עכשיו בבזק, האינטרנט עובר לטלוויזיה. מצטרפים לחבילת ה-NGN שבמבצע, הכוללת ספק ותשתית אינטרנט במהירות 20 מגה, ויכולים לקבל סמארט TV 46 אינץ' במחיר הזול בישראל. רק 99 שקלים לחודש, ל-36 חודשים, למנויי התמיכה. לפרטים חייגו עכשיו. בזק, הכי טוב בבית.